אבא הנצחי אוהב אותנו, מי זה בלבוש מלכות, צועד בגבורתו הגדולה, אני מכריז על ישועתך, אני ישוע. ישעיהו סמך ג' א', התגלות י' ט', כי ראוי היה לו, אשר למענו הכל ובו הכל, בהבאת בנים רבים לכבוד, להשלים את שריע ישועתם דרך סבל. עברים בית י', כי הילד אשר הרע בא מרוח הקודש הוא, התלד בן, וקראו לו, ישוע, כי הוא יושיע את אמו מחטאיהם. כל זאת קרה כדי לקיים את אשר נאמר על ידי ביד הנביא, הנה, בתולה הרע ותלד בן, ויקראו לו עמנואל, שפירושו אלוהים עמנו. מתי א' 20-23, אבא שלי ואבא שלנו שבשמיים, אבינו הנצחי, מלך הנצחי, האדון האלוהים החי והאחד, ישוע המשיח, חי לנצח נצחים. אבל לכל מי שהאמין בו וקיבל אותו, הוא נתן את הזכות להפוך לבני אלוהים. יוחנן א' 12, חברים יקרים, עכשיו אנחנו ילדי אלוהים, ומה נהיה עדיין לא נודע, אבל אנחנו יודעים שכאשר האדון, המשיח יגלה, נהיה כמוהו, כי נראה אותו כפי שהוא. כל מי שיש לו תקווה זו בו, מטהר את עצמו, כשם שהוא טהור. יוחנן א' ג' 2-3, מאחר שאלוהים בחר בכם להיות עם קדוש שהוא אוהב, עליכם ללבוש רחמים, טוב לב, ענווה, עדינות וסבלנות. היו מודעים לפגמיו של זה וסלחו לכל מי שפוגע בכם. זכרו, סלח לכם, לכן עליכם לסלוח לאחרים. ומעל הכל, לבשו את עצמכם אהבה, המקשרת אותנו יחד בהרמוניה מושלמת. ותנו לשלום אשר בא מאת, המשיח לשלוט בלבבכם, כי כאיברים בגוף אחד נקראתם לחיות בשלום, והיו תמיד אסירי תודה. תנו לבשורת, המשיח, בכל אושרה, למלא את חייכם. לימדו ויעצו זה את זה בכל החוכמה שהוא נותן. שירו תהילים, מזמורים ושירים רוחניים לאלוהים בלבבות תודה. וכל אשר תעשו או תאמרו, עשו זאת כנציגי האדון ישוע, והודו דרכו לאלוהים האב. קולוסים ג' 12-17. ועתה, ילדים יקרים, הישארו בחברות עם אדוננו, המשיח, כדי שכאשר יחזור, תהיו מלאי אומץ ולא תרתעו ממנו בבושה. מאחר ואנו יודעים כי, אדוננו, המשיח צדיק, אנו יודעים גם שכל העושה את הצדק הוא ילדי אלוהים. יוחנן א' בית 28-29, לאלוהים אשר יכול לשמור אתכם ממעידה ולהעמיד אתכם לפני כבודו ללא דופי ובשמחה גדולה, לעל היחיד מושיענו, יהי הכבוד, ההוד, הכוח והסמכות, על ידי ישוע המשיח אדוננו, לפני כל הדורות, עכשיו ועד עולם. אומן, יהודה א' 24-25.